שלום חברתי. צפיתי בסרט חמש מצלמות שבורות בערוץ 2 ובגרסה הערבית בטלוויזיה של הרשות הפלסטינית ועקבתי אחרי הדיונים והוויכוחים סביב הסרט אם הוא ישראלי או פלסטיני ושמעתי את עמדתה של שרת החינוך. אבל מכל זה עניינה אותי יותר מכל תגובתם של האסירים. האסירים הם חברה או תת תרבות גברית שמהללת ומרוממת ערכים כוחניים ורואה באי אלימות נשיות. ואם היא דעתו של גבר, היא גובלת בתרבות הומו, שמקומו לא בין המונדלים לוחמי החופש. וכמובן, הם אינם חשים שום סתירה בין היותם לוחמי חופש ושלילת זכותו של גבר לחיות על פי דרכו, אם זה הומו או כל אדם אחר. על כל פנים, הסרט חשף את האסירים למשהו חדש. ופתאום הם גילו שמאבקם של הצפונים, הרכרוכיים האלה מבילעין ונעלין, כלל איננו פשוט, אלא דורש אמונה והקרבה, ויש בו לא מעט סיכון. ופתאום הם גילו שבלעמוד חשוף מול קנה רובה, ללא כל אמצעי מיגון, יש גבורה ואומץ שעולים בהרבה על האומץ הדרוש כדי לעמוד מאחורי רובה. והייתי מוסיף שכדי לעמוד מאחורי הרובה ולהיות רובעי טוב, מספיק להיות פחדן מוגלב ואדם חסר ערכים. במילים אחרות, הסרט הזה שינה את דעתם של רבים מקרב האסירים על המאבק העממי הלא אלים. מבחינתי, הסרט יכול להיות ישראלי או צ'כי, העיקר שהוא ערער את התרבות המצ'ואיסטית והתפיסה המיליטריסטית של האסירים. השאלה שנשארה ללא תשובה ושמונעת מהאנשים לאמץ את רעיון המאבק הלא אלים היא האם המאבק הזה יכול לקדם יעדים ולהשיג מטרות. יש המון ספרות בבתי הכלא שמסבירה ומעללת את המאבק המזוין, אבל אין שום ספר של מהטמה גנדי למשל, או מאבקם של האזרחים האפרו-אמריקאים, מרטין לותר קווינג ואחרים. לו הייתי במקומה של שרת התרבות בישראל, במקום לגנות ולתקוף את הסרט והבמאים, הייתי מממן את רכישתם של ספרים ומחקרים על המאבק הלא אלים, ומציף את ספריות בתי הכלא בישראל בספרות הזו. כך לדעתי הייתה תורמת לא רק לתדמיתה של ישראל, אלא לביטחונה. כי סרט זה יכול לתרום למניעת הרג ויצירת קברים חדשים בארץ הזו.